אז אם אפל אתמול הוכרזה כבלטה, נראה לי גוגל גם רוצה להצטרף להיות הבוידם, ג'ק דורסי ששמע את המילה בלטה, החליף אותה לאנגלית בגוגל טרנסלייט ואמר, אתה יודע מה? סקוורי בלוק, ואם אין לכם מושג על מה אני מדבר, חכו חכו תראו בחדשות. אז אומיקורן מחרפן את כולם, פאוול וילן, סוף סוף די, סיימו לדבר על כל הצרות או סיפרות, סיימו להוציא את הקישקס שלהם בפני קפיטול היל, אז נדבר על החדשות. נדבר בעיקר על השאלה אולי הכי נפוצה שהייתה בלייב לפני כמה שעות. מה קונים? מה עושים? וכן, יהיו הרבה קלישאות כמו by the deep, when in doubt zoom out וכולי, סכין נופלת. בקיצור, נעבור על כל הקלישאות, על כל הסיסמאות, כדי שגם אתם תוכלו ללכת בעבודה ולהגיד, מה זאת אומרת? I bought the deep. מוכנים לזה? קדימה, מתחילים. אז מה המצב חברים? תודה שחזרתם. ברוכים הבאים לכל המצרפים החדשים. אני מיכה מאמריקה, מביא לכם את כל מה שקורה בצד השני של העולם בשפה שרק אנחנו מבינים. כל מה שראו בווידאו הזה, דעתי בלבד, אינה המלצה לפעולה, אני לא יועץ פיננסי, אלא רק דמות ביוטיוב. כן, כן, אותו ערוץ יוטיוב שלנו שמונה כבר 8,310 נראה לי. צופים רשומים, 8,300 וכן אני יודע אנחנו שואפים כולנו להגיע ל-10,000, חכו תשמעו את המספר הבא אחרי ה-10,000, אבל צעד צעד בואו נגיע ל-10,000, למה? כי ב-10,000 יהיה לנו לייב מיוחד, נראה לכם איך הסט הזה בנוי, וכן, תוכלו לשאול כל מיני שאלות עליי, מה אני, מי אני, איפה הגעתי וכולי, כדי להגיע לזה צריך להגיע ל-10,000 קודם כל, ללחוץ על כפתור הסאבסקייב, מיד אחרי זה יופיע פעמון, להעביר אותו להכול, למה? כי יש לנו לייבים, יש לנו ידיעות, יש לנו מלא מלא דברים. וחבל שתפספסו אותם, כמובן יש פה מלא תוכן בערוץ, שאתם מוזמנים פשוט ללכת אחורה, לעשות בינג' על הרבה מאוד דברים, וכן, אתם יודעים מה, בווידאו הזה אני אדבר על כל כך הרבה מניות שכבר דיברתי עליהן, שאולי כל מה שצריכה זה ללכת ולקנות אותם, אז הלוואי והייתי מקשיב לעצמי בחלק מהם. אז כן, יש לנו גם קהילה, קהילה מדהימה, עשינו אתמול לייב, אני לא ארחיב יותר מדי, דיסקורד, תלכו פשוט וידאו אחורה ללייב, חצי שעה ראשונה דיברה על זה, ד הולכים לאתר הפטריון, בוחרים את המסלול שרוצים, וככה מצטרפים. אז uh, יש לנו את בלוק וורקס, את בלוק צ'יין, את בלוק את בלוק דימן, את דה בלוק, ועכשיו בלוק, אז סקוויר, ברוכה, באה לשכונה של הבלוקים. וכן, אם אתם לא יודעים על מה אני מדבר, אז זה מה שאני מדבר. מוכנים לזה? סקוויר לקחה את סקוויר, את קשאפ, את טיידל, חיברה את כולם ביחד, ומעכשיו קוראים להם. כן, כן, הבנתם את זה נכון? בלוק. למה בלוק? האם זה ישנה משהו? האם פייסבוק מטה, האם גוגל אלפאבית והאם סקוואר בלוק? אני לא יודע, אני רק יודע שחוץ מבדיחות, אין לי שום הסבר למה ג'ק דורסי עושה. אבל אם אתמול אמרנו שפאוול לקח תפקיד חדש ופתאום נהיה מישהו אחר, אז ג'ק דורסי, פתאום כשהוא רק סקוואר, הוא הופך להיות בלוק. אז זה השם החדש של סקוואר, תכירו, בלוק. אני לא יודע מתי ישנו את הטיקר, אני לא יודע אם ישנו את הטיקר, אני רק יודע להגיד שיש לנו שם חדש לכל האייקונים שרצים לנו על המסך, והיא נקראת, לא אחרת מאשר, הבנתם את זה לבד, בלוק. זה בלוק. פחות משמח, והפיל לנו את השווקים, או מיקרון, או מיקרון הגיע לארה״ב, מקרה אחד בקליפורניה, על מישהו שמחוסן חיסון של מודרנה. הפיל את מניית מודרנה ב-11%, העלה את מניית פייזר, האמת להגיד מה הקשר, אבל לא משנה. היה מחוסן, קיבל אומיקורן, בסך הכל אה, תסמינים קלים, אבל נכניס את כולם לאיזשהו לחץ, וסייקל מכירות, כולנו ראינו את זה באמצע היום, התרסקות מאוד גדולה, הצטרף כמובן, לא, אני לא רוצה לקנות כלום, הצטרף כמובן לזה שג'נט ילן ופאוול, ענו לשאלות של חברי הקונגרס, בקיצור, הבלגן חגג. הצטרף אליהם גרי גנצלר, שסוף סוף... יוצא המרצע מהשק, והוא אומר, חברים, ביטקוין is a competition for, US, for the U.S. banking system. וכן, כן, זה לא אומר שבארצות הברית יאסרו על השימוש בביטקוין, זה רק אומר שגרי גנצלר שם על השולחן את מה שכל הבנקאים בשקט בשקט, ב, בכל המועדוני, מה לעשות, הם בעיקר גברים, אז נגיד מועדוני גברים מדברים ואומרים, חבר'ה, הביטקוין הזה יהרוס לנו את הביזנס, ייקח לנו את כל העמלות שווא שאנחנו גובים. אז כן, גרי גנצלר גם מודה, וצריך לומר, גרי גנצלר בהקשר הזה, בסך הכל הוא די בוליש על קריפטו, הוא העביר קורס בנושא בלוקצ'יין ב-MIT, כך שאי אפשר להגיד את זה, כן, הוא שם את הדברים על השולחן, חברים יקרים, וכל מי שפה חושב שזהו, אם ייאסרו בארצות הורידות זה, that cheap has sailed, that genie יצא מהבקבוק, אמרתי לכם שזה יהיה וידאו האולי הא... עם הכי הרבה קלישאות, אז כן, את הג'יני הזה לא יהיה אפשר כבר להחזיר לבקבוק, קריפטו is here to stay, וכן, הוא מעביר על המשרוקית, שמעתם? משרוקית של שופט ב-50 דולר. אני ניסיתי ולא הצלחתי, אני מודה, לא הצלחתי לי, לקנות את הדבר הזה שאתם רואים פה. זה די דומה לסייבר טראק, זה די נראה כמו סייבר טראק, אבל בסוף זו משרוקית מפלדת על חלד כזאת שעושים איתה סכיני מנתחים. ואתמול אילון מאסק בציוץ אחד הקפיץ את כל הרשת, הפיל לדעתי הרבה מאוד שרתים. כשמי שרוצה קונה את המשרוקית הזאת ב-50 דולר. ואז כמובן יכול למכור אותה למי שהוא רוצה, באי-ביי, -E -E, שנייה אחרי זה כבר עלה ב-399, או 359, משהו כזה. משרוקית. עכשיו, בואו נשאל את עצמנו כמה שאלות. קודם כל, אם זה דומה לסייבר טראק, למה עכשיו? אם זה משרוקית, אולי זה מסמן את שריקת הפתיחה? אם זה מסמן את שריקת הפתיחה? אם זה מסמן את שריקת הפתיחה למלחמה ב-GM, שטסלה כבר נלחמת הרבה זמן בהמצאות של... מנכ"ל EGM. בקיצור, יש מאחורי הקלעים הרבה מאוד קושיות. וכמובן, אם תעשו את הזוויות, תגלו שהזוויות מגיעות ל-912, שזה במילים אחרות, 9 לדצמבר, שבמילים אחרות זה התאריך שאולי יעשה ספליט. ואת כל החלק של ה-912 אני המצאתי, אל תבדקו את הזוויות, אבל כן, מי יודע, אולי כבר יש מישהו אחר שגם המציא את זה והוציא על זה איזשהו גיף. אז כן, טסלה מוציאה משרוקית. אין מה לעשות, חייבים לספר את הסיפור הזה, כי באמת הוא הזוי לחלוטין, ואני הזוי שניסיתי אפילו לקנות את זה, אבל הייתי חייב להביא ולשרוק בזה. מה אני אעשה? לא הצלחתי, נכשלתי בלהביא משרוקית. דיברנו על סקוורט, בואו נדבר על הכתבה שלא מזמן אמרתי שפרסמו מלפני שנה. אז מרקט וואץ' ודה לדעתי שפרסמו את זה, עכשיו זה הזמן. כי עכשיו מולאו הטפסים, לפני זה סתם החזרתם כתבה. אז באמת, אילון מאסק, אנחנו יודעים, מוכר הרבה מאוד אופציות, כי אין לו ברירה, הן פוקעות. ג'ף בזוס צריך לממן את הדבר הזה שטס לירח, שהוא מממן אותו מאוד. וולטון פמילי, שמחזיקה את וולמארט, מממשת הרבה מאוד אה, מניות ואופציות. זקרברג מממש, לארי פייג' מממש, סרגי ברין מממש. צריך לומר, גם מנכ"ל מייקרוסופט מממש 50%. אחוז. למה הם מממשים ככה בסוף השנה? כי אין להם ברירה. הם לא רוצים לשלם כל כך הרבה מס שנה הבאה. וכדי לא לשלם כל כך הרבה מס שנה הבאה, הם חייבים לממש. זה לא באמת שהם חושבים שגוגל תקרוס, זה לא באמת שהם חושבים שטסלה תקרוס, או שמטה, תמות. לא. הם פשוט חייבים את זה לצרכי מס. אז כל מי שיגיד לכם אחרת, עובד עליכם. אז כן, הם מוכרים, תראו את הכותרת, COSEL, record of 69 billion of their stock. דרך אגב, מבחינת הכמות, אין פה איזה כמות מיוחדת. למה זה 69 מיליארד? כי אם הייתם משקיעים במניות של טזלה, אמזון, וולמארט, פייסבוק, גוגל, גם אתם, השווי שלכם היה 69, בוא נקווה את מיליארד דולר, וכן, כל המצחקקים, אם הייתם מראים לילדים שלי את המספר הזה, גם הם היו מצחקקים. בואו נמשיך. ארק, ארק, ארק חוטפת בראש בצורה דרמטית, ובמקום שאני אספר את הסיפור, צ'ארלי ביללו. Founder and CEO קומפאונד Compound Capital Advisor. זה העלה בטוויטר שלו את רשימת המניות המובילות בקרן ארק. Alla, U-Store, Tesla, מה All-Time High שלה, 8%, Coin 14%, טלדוק, 67% מה All-Time High, Roku 55, זום 65, יוניטי, שופיפיי, ספוט, ספוטיפיי וכולי. עכשיו, כשמסתכלים על החברות האלה, אתם אומרים לעצור, רגע, אבל זה חברות טובות. נכון, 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 וזה הזמן לאט-לאט לנגוס, לאט, to nible, כמו שאומרים. כן, חזרתי לקלישאות, לקנות קצת וקצת וקצת, למה? כי בנקודה מסוימת, אף אחד לא יספר לנו את זה, אל תדאגו, פתאום הם ישנו כיוון ויתחילו לעלות, ויתחילו לעלות ויתחילו לעלות, וכשהם יתחילו לעלות פתאום הם יאיצו ונפספס ולא נדע ולא יהיה לנו כסף בצד וכולי, זה ההזדמנות דווקא כשהם שם למצוא חברות טובות, וכן, ברשימה הזאת יש מלא, מלא חברות טובות, לא צריך לקנות הכל במכה, לאט לאט. מה עשו השווקים? אז קודם כל, השווקים, ומ התרסקו להם מהרגע שאומיקון הוכרז בארצות הברית, או יכול להיות שאני אפילו מעוות את שמו של האומיקון. דאו ג'ונס ירד באחוז S&P, באחוז, אחוז נקודה שתיים, סליחה, נסדאק באחוז נקודה שמונים ושמונה, והראסל כרגיל, כרגיל, מחריב לנו את התיקים, שתיים נקודה שלוש ארבע, ובכלל, אם אנחנו מסתכלים על חמישה ימים האחרונים, אנחנו מקבלים ירידות מאוד מאוד גדולות, שאם אנחנו מעלה אותם, עוד מעט נעלה אותם על הגרף, אתם יודעים מה? בואו נראה אותם, לא את זה רציתי, רציתי פה. SPX, טוב, הגרפים גרפ, שלי ברחו לי עם איפה שהם היו צריכים. אז אתם זוכרים שדיברנו בווידאו עם הקודמים על אותו קו צהוב שדיבר עליו תום לי, שאמר, חברים, יהיה תיקון של בין שלושה לחמישה אחוז, ואני אמרתי שעוד שזה יגיע לממוצע חמישים או ממוצע מאה? גס וואט, אנחנו מאוד מאוד קרובים כבר, ואם אני אזיז עוד יותר את הקו, אנחנו במרחק. של 0.43 לממוצע 100 של ה-SNP 500. האם ניגע בממוצע 100 ונסתובב? האם נרד יותר עמוק מהממוצע 100 כמו שירדנו? האם נגיע לממוצע 200, שהוא בכלל איפשהו פה למטה? אני לא יודע. אני יודע להגיד שהמשקיעים היום נכניסו הרבה כסף לשוק, ועל אף הנפילות האלה, בעיקר של אנשים שנבהלו, או מחשבים שנבהלו, הרבה משקיעים התחילו לאסוף. אתם זוכרים את הרשימה הקודמת? לאסוף הרבה מאוד מניות, אז אני לא יודע להגיד אם התיקון נגמר, אני כן יודע להגיד שאם הארכנו שיהיה תיקון של בין 3% ל-5%, אנחנו ב-4.85% מופתעים, חבל, אמרנו את זה כבר לפני שבוע וחצי. אז כן, זה מבאס, גם אותי ביאס, התיק שלי היום ירד הרבה מאוד. בסדר, מחר, יכול להיות שהוא ירד עוד קצת, אבל גם יכול להיות שהוא יסתובב ויעלה הרבה מאוד, כי אני מושקע בחברות טובות. אז כן, זה מטריד, כן, זה מעצבן, אבל לא צריך. להפוך את זה לדרמטי מדי, כי כל עד שאני לא מוכר, יש לי השקעה בחברות טובות. ביטקוין נחלש רק מחצי אחוז בסוף, זה כל הסיפור שלו ביום האחרון. דווקא הטרם נחלש קצת יותר שני אחוז, קרדנו באחוז. בסך הכל, שוק הקריפטו לא מספק לנו את ה-safe haven הזה, את האי -E שאליו אנחנו נרצה לסחוט, וזה האמת קצת ברמה האישית מבאס אותי, כי ציפיתי שדווקא שוק הקריפטו, יהיה לנו הזהב המודרני, אבל כנראה כשמוכרים הכל, אז מוכרים הכל ולוחצים פשוט סל, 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 מרקט קאפ ירד כבר ל-268. טוב, מה יש לנו להגיד על זה? כבר ראינו ימים גרועים מזה. היט מפ, אז מה אנחנו רואים פה? את כל המניות בעולם. לא, אנחנו לא רוצים לראות את כל המניות האמריקאית, אנחנו רוצים לראות את ה-S&P 500, ה-S&P 500. הצבע האדום שולט, והאמת צריך לומר, נוצרו הרבה הזדמנויות. אז אינבידיה שלי עוד לא הגיעה ל-270, היא מתקרבת. AMD, גם כנחלשת ומספקת הזדמנויות, אפילו, אפילו הבלטה יצא ממנה כסף ועבר לגוגל ומייקרוסופט, האמת זה אחרי, זה תום מסחר, אתם רואים פה after hours, זה קצת מרמה. אמזון יורדת, נחלשת טסלה, נחלשת בקיצור, אנשים, זה, בעיניי לפחות, יש פה הזדמנויות מאוד מעניינות להגדיל פוזיציות, להיכנס, להרחיב, ועדיין היו מניות שעלו היום עם כל הדרמה, פייזר עלתה, ג'ונסון אנד ג'ונסון עלתה, מרק קיבלה אישור לכדור שלה, פרוקטור אנד גמבל NEE שזה בנייה, דיברנו על זה בעבר. בקיצור, יום לא פשוט, אבל אני לא בטוח להגיד עד כמה אנחנו נמשיך עם הירידות האלה, אני לא יודע, התחושה, ושתבינו, אתם יודעים מה זה, למה אני אומר התחושה? בערך ב-12, לא בערך, ב-12 יש את התוכנית צהריים שאני מאוד אוהב. אז ב-12 המשקיעים הגדולים, התכנסו שישה משקיעים שונים, ביניהם אפילו ג'ים קרמר, שהרבה פעמים הוא מטעה אותנו. במקרה הזה אני ממש לא בטוח שהוא מטעה, כי הוא הוציא מייל גם לכל אנשי הקהילה שלו, והוא אמר להם, חבר'ה, ביי דה דיפ, וכולם אמרו, ביי דה דיפ, ביי דה דיפ, ואז אומיקרון יצא, בום, הבורסה נפלה. אז אתם רואים, גם הם לא יודעים. אז uh, בסוף תבחרו חברות טובות, תישארו איתם, ככה אני עושה, ולכן זה פחות מטריד אותי. ככה ויחד. אז מה קונים? מה עושים? אז קודם כל, עד שלא מכרתם, לא הפסדתם. אתם מושקעים במניות, אתם מושקעים בחברות טובות, אז זו אוקיי, okay. אז מה? כמו שיורד, אם אתם חושבים שהשמיים נפלו, עניין אחר. אבל אם השמיים לא נפלו, ויש לכם מחזקות בחברה, אולי תגדילו אם זו חברה טובה. בואו נדבר על כמה חברות שהן עכשיו בהזדמנות הראשונה, ותודה לבוריס שעזר לי והוא מאוד עוזר לי בקהילה, למי שלא מכיר. בוריס הוא איש הגרפים המתוחכמים שלנו בקהילה. אז שופיפיי, למה אני מספר על שופיפיי? שימו לב, שופיפיי, משהו יש לי חס לי לעין, תוך כדי, אני אפילו... שפשף את העין, שימו לב כמה פעמים שופיפיי הייתה על מחיר 1450. בוא נוסיף לה פה את הווליום פרופייל שממש נוכל לראות את זה. שימו לב כמה תמיכה יש לה באזור הזה. שופיפיי מאוד אוהבת להיות באזור הזה, באזור המחיר שהיא נמצאת בו היום. למה אני מספר? לא כי אין סיכוי שהיא תרד שוב לממוצע 200, יש סיכוי שהיא תרד לממוצע 200, אבל הכסף הגדול, ואת זה אנחנו יודעים מההתראות השונות, מאוד מאוד רוצה לראות אותה בסוף השנה ב-1700. אז אם היא תגיע ל-1700 מהנקודה שבה היא נמצאת היום, בואו נמתוך את זה ל-1700, מדובר ב-16%. האם זה נראה לנו חריג שהיא תגיע כמעט לאיפה שהיא הייתה אך לפני כמה? שבועיים? ממש לא חריג, כי אם בשבועיים היא ידעה לרדת את זה, למה שהיא לא תדע לעלות את זה? אז שופיפיי, הייתי מוסיף אותה. למה עוד הייתי מוסיף אותה? בואו נלך לעדכוני חדשות. עדכוני חדשות, עדכוני חדשות, ואנחנו רוצים לראות את שופיפיי, כי לשופיפיי היה חדשות סופר מעניינות לפני כמה ימים. כן, שופיפיי, היא הודיעה שבבלק פריידיי, המכירות גדלו ב-21% מ-2020. אז למה המניה יורדת? כי כל השוק ירד, לא כי באמת משהו רק קרה איתה. ואם אני כבר בעמוד הזה, בואו נדבר על שתי המפלצות NIO ו-XPV. NIO מוסרת. עשרת אלפים שמונה מאות שבעים ושמונה מכוניות בנובמבר, אני מזכיר לכם שזה המספר הכי גבוה, שניו אי פעם מסרה. האם המניה הגיבה בחיוב? לא. למה? כי כל השוק ירד. זה אומר שניו חברה פחות טובה מלפני חודש? ממש לא, היא חברה יותר טובה, מסרה יותר מכוניות. כל מה שאמרנו על ניו קורה, קורם עור וגידים. ונוסיף לה את XPV או Xpeng. שגם היא מסרה 15,613 מכוניות, ובלייב ראינו שהמרקט קאפ שלהם הוא חצי מלוסיד, שמסרה לא יודעים כמה מכוניות כן אף וידאו ביוטיוב, שמראה מישהו שמקבל מכונית, אז כן, אמרתי שאני לא אדבר על לוסיד, אני לא אדבר על לוסיד. ניו, XPEV, סופר מעניינות, אני עדיין חושב שXPEV וניו, אני אראה פעם את אקספן ולא את ניו, כי הראיתי אתמול את ניו, כל מה שהן עושות הן בסך הכל נאות. בחץ, בקו הזה, לא חץ, בקו הירוק ששרטטתי ל-XPV, תראו איזה יופי, הוא עינה עליה, וכן, זה לפי ההיסטוריה שלה. כי אם בהיסטוריה ידע לנו על הקו הזה, יש סיכוי שהיא תמשיך ותעלה בקו הזה. אז כן, אני מאוד אוהב, גם שימו לב שה-Lower Lose של ה-New Lower Highs, דהיינו, היא מייצרת ובונה מומנטום כלפי מעלה. XPV מאוד מעניינת בעיניי. זאת המניה השנייה. המניה השלישית, גם עליה דיברנו, לדעתי. או בלייב, או באחד הדיונים שלנו. טיוואן סמי קונדקטורס, TSM, רחל, נראה לי איתך דיברתי על המניה הזאת, או בכלל עם אנשים אחרים. אז כן, טיוואן סמי קונדקטורס, שימו לב לאותו ציור שהראיתי לכם. היה לה גל ראשון, אליוט ווייב נאמבר 1, שבו היא עשתה את העלייה בעצם מהנפילה של הקוביד, כל הדרך לפיק שלה. קונסולידציה, אתם זוכרים שהסברתי שהמוסדיים קנו, קנו, בזמן שהם הפחידו, הפחידו? אז קנו, קנו, דאגה שהיא לא תרד מתחת ל-107, לא כי אז הם היו מפסידים כסף. אז כל פעם שהיא הגיעה, העלו אותה, העלו אותה, קנסו, קנו, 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 אגרו. עכשיו, היא נמצאת בנקודה קריטית. למה? כי שימו לב שכל פעם שהיא הגיעה למחיר הזה, מחיר 123, היא נתקעה. אם היא עוברת אותו? היא מתחילה גל עולה. ואז ההתנגדות הבאה המרכזית שלה היא באזור ה-141, שזה כ-20 דולר מאיפה שהיא נמצאת היום, אבל אם היא תמשיך את ה-Waze 1 שיהפוך להיות Waze 3, אנחנו, אמנם לא מחר בבוקר, אבל בספטמבר 2022, וכן היא תעלה ותרד ותעלה ותרד ותעלה, אבל המגמה תהיה כלפי מעלה, יש סיכוי שהיא תגיע ל-208. 120 ל-208, נראה לי אחלה אפסייד, וכן, אנחנו צריכים להחזיק את הבטן חזק, כי יהיו עליות ויהיו ירידות, אין מה לעשות, ימים כמו היום. אבל שימו לב, עם כל הטרפת שהייתה היום בשוק, מה עשתה טיוואן סמי קונדקטורס? עלתה ב-2.97%. זאת אומרת שהיו מניות שעלו על היום. בניות שידענו שיעלו, למה ידענו שהם יעלו? כי הכסף יוצא מ-NVIDIA ומ-AMD, אבל הוא לא יוצא מסקטור השבבים, אלא פשוט עובר לחברות אחרות, אתם זוכרים שאמרתי את זה? חזרנו על זה שוב. בואו נמשיך, הבא בתור AMAT, גם עליה דיברנו פה, Applied Materials. השוק היה אדום? לא ל-Applied Materials, Applied Materials עלתה 3.04 היום, איך היא עשתה את זה? פשוט מאוד, היא פעלה בהתאם למה שרצינו שהיא תעשה, בואו נזיז את ההתראה פה. ומה רצינו שהיא תעשה? רצינו שהיא תעלה, תעשה קונסולידציה ותברח כלפי מעלה. ואיפה הלך הציור שלי? אולי בוויקלי? לא יודע, היה לי פעם ציור שמראל היה נצחה ללכת, אבל בכל מקרה, Applied Material, יש התראה שבינואר תהיה ב-170, היא עכשיו נשחטת ב-150, 20 דולר על 150, אחלה תשואה עד ינואר, לדעתי, אחרי שהיא פרצה ובדקה, בואו נעשה פה זום, כדי שנראה לכם מה אני רואה. קונסולידציה, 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 מייאשים אות עולה, פורצת את ההתנגדות, בודקת את ההתנגדות כתמיכה. כל התנגדות שנפרצת נבדקת כתמיכה, קיבלה תמיכה, מתחילה כלפי מעלה. ואם אני צודק בניתוח הטכני שלי, אז תלקחו את ווייב 1, תוסיפו אותו מפה, וזה לאן שהיא תגיע, וגם AMAT, על אף שתנוע לכאן, תנוע לשם, תנוע לכאן, תנוע לשם, בהחלט מעניין, ושימו לב. תראו את הווליום, בזמן שאנחנו נטשנו אותה, הווליום לא נטש אותה לרגע. אז AMAT גם מאוד מעניינת, ואני אסתכל פה ימינה לראות מי ומי השלישית בסקטור השבבים, שגם עליה דיברנו, היא מייקרון, AMU, זוכרים? הכסף יוצא מהנבידיה, מהמדי הולך למישהו אחר, וכן, השרטוט עדיין נמצא פה, אפילו הפיבונאצ'ים שעשיתי נמצאים פה, עלתה. קונסולידציה, הבריחו אותנו, בינתיים הם אגרו, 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 אגרו. מי זה הם? זה המוסדים, זה אנשים שלא מפחדים מטווח קצר, הם לא מסתכלים מטווח קצר. הם מסתכלים מטווח ארוך, הם ימים כאלה אומרים, יאללה, נמכור, נפחיד את כולם, ניתן להם למכור בזול ונקנה מהר. וזה מה שהם עשו. ועכשיו, תראו איזה יופי היא עולה, הקו הזה כבר שורטט, מי שפה עוקב בערוץ מכיר את הקו הזה, הקו הזה כבר היה... מהנקודה הזאת. אז הוא עולה, ו-AMAT כרגע, כרגע, כרגע להערכתי, במידה ואני לא טועה, שביעי ליוני, give or take a week, יש סיכוי תגיע למאה העשרים, אחלה תשואה, 40 דולר על 85-50% תשואה בתקופת זמן של 7 חודשים, נראה לי נחמד מאוד. אז כרגיל, חברים, אני ממש מקווה, סיפקתי לכם, הבנה, וגם בימים כאלה, לפעמים קצת לקחת צעד אחורה ולהגיד, when in doubt, zoom out. נכון, המניות שלנו ירדות, התיק מדמם, זה מבאס. אני יודע, גם אותי זה מבאס, תאמינו לי, אני לא נהנה לראות את זה. בייחוד שהיום הזה התחיל בכלל חיובי, הייתי כל כך שמח, היה יום ירוק. הלכתי לשתות קפה בשקט, הצעתי לאנשים ללכת לים, ואז הכל התרסק. אז כן, כמו שהוא ירד, להערכתי לפחות, כך הוא יעלה. ולא, אני לא משלה את עצמי. דברים יקרים, אבל יש גם דברים מאוד מאוד זולים. המשקיעים מזהים את הדברים הזולים, והם מתפנתרים עליהם בצורה דרמטית עם הרבה מאוד כסף. אז איך המניות לא עולות? חכו, ראינו את זה כבר. יום שישי היה מרחץ דמים, יום שני הכל עלה. יום שלישי מרחץ דמים, יום רביעי נפתח בעליות גדולות. זה התנודתיות. האם סנטה יגיע בדצמבר? אני לא יודע. אני כן יודע להגיד שכל בוקר, ב-6 בבוקר, יהיה וידאו חדש שאני אעלה, שבו אני אעדכן אתכם. אם סנטה ירד בערובה, לא שלי, כי אני בכלל נוצרי, אבל השכנים שלי פה מסביב כן. אם הוא ירד בערובה ונתן לילדים מתנות לחג, או לקח מאיתנו את כל הכסף שלנו בבורסה. אז אם נהנתם מה שראיתם, אני רוצה ששמח. רגענו בלייק, כמובן, מהרוח הפיוטית שנחתה עליי בימים אטומים וקשים אלה, או אחרי לייב של שעה וחצי. אז לי... לייק עוזר לחשוף לעוד ועוד אנשים. כמובן, אתם מוזמנים לקהילה, לפטרון לכל הדברים הרגילים. תרשמו לי פה בתגובות אם נהנתם מהנפש הפיוטית ומהקלישאות שלי בווידאו הזה. וכרגיל, עד הווידאו הבא, יאללה ביי.